זאת את. הנחמדה. חשבתי שזאת מה... את יודעת מי. ושפכה עליי נפט, אמוניה. היא זרקה עליי גפרורים בוערים. אני לא מאמינה. איך יכול? מה זה? הוא בטח רעב. נכון. כבר לא. תמשיך להגיד שבן אדם בדיוק כמוני וכמוך. אז איך את מנתחת את זה? הילדות שלו? הסביבה החברתית שלו? תסביך אדיפוס? מה המניעים העמוקים של נפש החיה הדפוקה והמחליאה הזאת? לא כל כך ברור מי פה החיה. תכף יתברר לך. תתרחקי ממנו. בבית שלי אף אחד לא ימות. אני יכול לדבר עם פטרישה? אתה לא יכול לקרוא פה לאף אחד בשם כאילו שאתה מכיר אותנו! מה אתה רוצה? אני יכול לקבל קצת מים בבקשה? אני הגרון שלי. לא. אני מרגיש רע. מה בדיוק אתה מרגיש? רע מאוד, סחרחורת, כאבי ראש. העיניים צורבות לי נורא, היא רססה לי את החומר הזה לתוך הפה. איזה חומר? אני משתדל לא להקיא כי אני לא רוצה ללכת את המקום. איזה חומר? מסוכן לקטלנים בבליעה, מסוכן עם נשאף למספג בעור. גשמי על הטיפול רפואי, החומר מנטרל אטרופין. מה זה אומר? הייתי רוצה לגשת לבית מרקחת, לקנות את האטרופין. לא. החומר הזה יכול להיות קטלני. לא. אז מה בדיוק את מתכוונת לעשות? אני לא יודעת. יופי, את לא יודעת. תודה לך, גילוי אלה. תקשיבי. אני לא אחד מהמקרים הסוציאליים שלך. כן. אז אל תתרגילי אליי כשלא טיפול המקצועיות שלך. בסדר, בסדר, תגיד. אני לא רוצה להירגע. כן. בואי נגדיר את הדברים. מה את רוצה ממנו? וידוי. טוב. בנוכחות שתיכן. מצוין. כדי שאני אהיה מוגנת בפני החוק. בסדר. פטרישה, אני לא עשיתי כלום. נותנת לך אישה. תספר להן מה עשית לי! תסתכלו עליה ותסתכלו עליי! מי עשה למי? היי! את לא החוק! את לא אלוהים, את חייבת להשאיר את זה לבית המשפט! אנחנו לא יכולות להחזיק אותו פה כמו חיית שעשועים. למה שלא תיתן לי כבר את הפה? בדיוק! את מפריעה לפטרישה באמצע הטיפול המקצועי. את מצפה שנעמוד מהצד ונראה אותו איך את הולכת ונעשה דומה לו? דומה לו? הלוואי והייתי דומה לו. לא שכל, לא רגשות, לא ריסון אנושי. אלוהים, תעשה אותי דומה לו. מה אתן מסתכלות עליי ככה? סליחה שנשארתי בחיים. אולי הייתן מתרגשות קצת יותר אם הייתן חוזרות הביתה ורואות את הגופה שלי על הרצפה. והחיה הייתה עורבת לכן. מה איתי? אני כלום? אני לא חשובה? מצטערת. אם אנחנו צריכות לקחת מחר יום חופש, ניקח יום חופש. אנחנו נעשה משהו טוב בשביל מרג'ורי. בואו נבדוק את העובדות. אוקיי, עובדות. היה ניסיון לאונס, אבל את לא יכולה להוכיח. אחר כך עימים. אסור היה לך, אבל בכל זאת עושה. היא תיכנס לבית סוהר! תסתמי כבר מטומטמת! סליחה, תלוי. החיים שלכם תלויים זה בסוף. אם הוא הולך, גם את הולכת. אם הוא יהיה בסדר, גם את היא. כרגע הברירה בידייך, אבל אם הוא מת, והוא יכול למות בכל רגע, אין לי יותר ברירה. ובטח שלא לך. ככה שלתת לך עכשיו חתיכת לחם קטנה, שתספור את הרעל מהפה שלו יכולה להיות עדות מאוד משכנעת לאנושיות שלך. קדימה. תודה. תודה גם בשמי. יש לך אולי גם שלוק יין? לא. למי את חושבת את עצמך?
את חושבת שאת סתם ככה יכולה לשחק בחיים שלנו? אני לא אשב במאסר בגללך. את במאסר בחיים לא. את תעשי בדיוק מה שילדות טובות עושות. שום דבר. לכת תזדייני. אני אחיות. תודה. תודה רבה. את באמת באמת נחמדה. וואו. לכם טוב. הכי טוב שאכלתי בחיים. איפה את קנת הלחם? צריך לבדוק אותו למשתי. יש לך הולכת אחד בשר לשים על הלחם? אני יכולה לשחרר לו קצת את החבל, הוא לא יכול לבלוע ככה. לא. מרג'ורי, תקשיבי, אם וכאשר ישאלו אותי מה ראיתי, יהיה לי קשה מאוד להעיד את טובתך. טוב לדעת. בסדר, שחררי. תושיט את היד, אז אני אתן לך. לא תודה, אישור מזיק לבריאות.